ערב טוב לכולם, אנחנו שמחים מאוד שהצטרפתם. אנחנו כאן במפגש שיחה עם שני אנשים יקרים שמתמודדים בפריימריז של הדמוקרטים, ומה שאנחנו מכנים ליבם פתוח למען בעלי החיים, שזה נושא שקרוב ללב של כולנו. אז רק הצגה קטנה עם מי אנחנו מדברים, ואז כל אחד מהם באמת יקבל כמה דקות לספר על עצמו, פועלו. אז יש איתנו את יעל כהן פארן, שהיא חברת כנסת לשעבר, ממובילי ומובילות התנועה הסביבתית בישראל כבר 30 שנה, טבעונית, חברת מועצה ויו"ר ועדת איכות הסביבה בפרדס חנה כרכור. ואיתנו גם תומר אביטל, למי שלא מכיר, יזם חברתי ועיתונאי עצמאי, ממייסדי שקוף ולובי 99, מרצה לחשיבה ביקורתית ומוביל בתנועת עוגן לעתיד, יחד עם עוד רבים ורבות טובים וטובות. ויעל, בואי תתחילי כמה דקות, אחר כך תומר, ונעבור לשאלות הרבות שהצטברו לנו. תודה שלי גם שכתבה בצ'אט, תודה לכולם, תודה אורי שהצטרפת אלינו הערב, תודה תומר שהצטרפת כמובן, תודה לאמנון ולתמיר שככה יזמו ועבדו מאחורי הקלעים שזה יקרה. אז אני יעל כהן פארן, הייתי חברת כנסת בכנסת ה-20, אנחנו כבר מתמודדים לכנסת ה-26, עברו רק 7 שנים, אנחנו בטרללת מטורפת של מה שקורה פה במדינה. ובדיוק בגלל זה החלטתי לחזור לזירה, כי מאז 2019 שעזבתי את הכנסת קרו הרבה דברים לא טובים, גם בתחומים שלנו, של בעלי החיים, גם בתחומים הסביבתיים. אז אני באמת, כמו שאורי כשהיא פתחה הציגה אותי, 30 שנה, אפילו 95, פעילה בענייני סביבה, מאז שהייתי סטודנטית צעירה, וסביבה וגם בעלי חיים, אני הרבה מאוד שנים גם בתחום הזה, למרות שכן, אני אגיד את זה בצורה גלויה, בנושא הסביבה אני ממש עובדת בזה, זה מה שאני עושה ממגמה ירוקה ועד הפורום הישראלי לאנרגיה, מקדמת אנרגיה מתחדשת, זה בערך מה שאני עושה ב-18 שנים האחרונות, ובאמצע הייתי בכנסת, וכשהייתי בכנסת, אני חושבת שזה היה באמת אחד הנושאים שהיה לי ברור שהוא הכי דחוף לקידום, זכויות בעלי חיים במגוון תחומים, ממשלוחים חיים ועד כלובי סוללות שצריך היה להפסיק אותם כבר מזמן. סוף סוף לא בקדנציה שלי, כמה קדנציות אחרי הצליחו להעביר רפורמה בנושא שגם ייקח לה זמן עוד לקרות, אבל לפחות ההתחלה נעשתה. והמשלוחים החיים, שזה סבל מתמשך, אני הייתי מאוד מאוד פעילה בתחום, נסעתי לאילת לבחון מקרוב את המשלוחים ולעלות על אונייה, פעם אחת רק ניסיתי לעלות, לא נתנו לי, פעם שנייה כן נתנו לי, צילמתי שם צילומים, העליתי איתי עיתונאים, היה שמח מה שנקרא, לא שמח לחיות, אני מתכוונת, לא באמת שמח. הנושא העצוב הזה היום קצת נתקע בגלל החות'ים, אבל בואו, זה הפוגה שאנחנו, ברור לנו שאם לא נעצור אותה בכנסת הבאה, היא תמשיך עוד עד שנעצור, ואנחנו חייבים לעצור כי זה התעללות מטורפת בבעלי חיים. אני טבעונית הרבה שנים, משהו כמו 10, ואני חושבת שבאמת מה שקורה בתעשיית המזון מן החי צריך פשוט לעבור מן העולם. ברור לי שזה לא קורה ביום אחד, ברור לי שזה תהליך. אנחנו רואים היום הרבה עיסוק בסוגיות של גם מבחינת זכויות בעלי חיים וגם למשל משבר האקלים והתובנות שהוא מביא איתו שצריך להפסיק לגדל את בעלי החיים כמו שאנחנו מגדלים בגלל ההשפעות שלהם על כדור הארץ, וזה מהצד שלו יגרום וכבר גורם לשינויים גם גדולים בתחום הזה, ואני מקווה שיגרום יותר מהר ממה שכרגע קורה. זהו, ובאמת חשוב לי גם לומר עוד לפני כל השאלות שכמה אני מאוד מאוד מחויבת לנושא, אפילו מרגע שהכרזתי על זה שאני מתמודדת, התחילו לקבוע איתי פגישות מ-Animals ותנו אחת לחיות וכל הארגונים הגדולים, באמת מתוך הבנה שאנחנו כבר צריכים להתחיל לשתף פעולה מעכשיו, לא רק שאני אהיה בכנסת, אני מקווה, או בממשלה, אני אפילו יותר מקווה, אלא מעכשיו, כדי שהדברים שאנחנו מדברים עליהם ייכנסו באג'נדה של המפלגה ובדרישות למשא ומתן קואליציוני, והדברים האלה נדבר עוד מעט. אז זהו, אני ממש מודה לכולכם שהצטרפתם, ונחזור אלייך ואליך תומר.
בבקשה, תומר. תודה רבה על ההזמנה, מה שלומכם? כולם בסדר? אפשר לראות. זהו, כי זום זה מקום כזה מבאס, אז לפחות לראות שזה בני אדם ולא, אני לא מדבר עם קיר. אז נעים מאוד, קוראים לי תומר אביטל, בן 43. אני עיתונאי עצמאי כבר הרבה שנים. עזרתי להקים גופים ציבוריים ששייכים לציבור, שמנסים לתקן את כל הסכלה שאתם רואים במסדרונות השלטון, במסדרונות התקשורת. לצערי, זיהיתי, גם יעל ונראה לי לא מעט מכם, את לאן המדינה הזאת מדרדרת לפני יותר מדי שנים, וניסיתי לתקן את זה מבחוץ, שוב ושוב, פה ושם היה לי הצלחות, אבל עכשיו החלטתי לצלול פנימה, כדי לקחת את כל הידע, אחרי 20 שנה במסדרונות, אחרי היכרות עם כל התקנונים, עם כל התהליכים של איך מעבירים באמת חוקים, איזה כלים פרלמנטריים יש לחבר כנסת ואיך הוא יכול להשפיע. אני מכיר אותם על בוריים, ואני רוצה לקחת את כל הידע והתשוקה שלי לעולם טוב יותר, לכולנו, לתוך הכנסת. אני קצת אספר על הזיקה שלי לעולם החיות. אני צמחוני, אני בדרך לטבעונות, אני לא, לא רוכש שום, אני מרגיש שיש צורך להצדיק פה, ובצדק, אני מפחיתן של כל אני לא קונה שום דבר שהוא בין הצמחונות לטבעונות, אבל אני עדיין לא בטבעונות של 100%. אתם רואים את הרקע שלי? אתם כן. רואים מה יש שם? אז לא סתם בחרתי בזה ברקע, אני רוצה לספר לכם על אחד הימים שבהם הבנתי כמה אנחנו לא עליונים על החיות וכמה אנחנו לא צריכים לשלוט בהם וכמה כולנו צריכים לחיות פה בהרמוניה. זה היה שהייתי בצפון, ליד נהר הירדן, באיזה פינה, עם כמה חברים, הקמנו חושה לכמה ימים, ופתאום באיזה רגע שאנחנו יושבים שם על הכיסאות בסבבה, מגיעה פרת פרא, אני לא יודע אם היא שייכת, היא מגיעה, והיא מסתכלת עלינו זועפת. כועסת כזה, אני זוכר שהסתכלתי, אמרתי, מה זה, איזה הבעת פנים? כאילו, אף פעם לא ראיתי דבר כזה, אנחנו רגילים לראות פרות שנוסעים ליד רפתות שם, מסכנות בתוך כל התנאים הנוראים שיש להם. אני רואה אותה, אני לא מבין למה, אני פשוט מסתכל. אחרי איזה דקה שהיא בוחנת אותנו, היא הולכת, עוברות כמה דקות, ופתאום היא מגיעה עם כל המשפחה שלה, והם פשוט שם כמה מטרים מאיתנו, משחקים, נהנים. בחיים לא ראיתי פרות ככה, כל כך דומות לנו, כל כך אנושיות, משפחתיות, ואני מניח שהיא קודם פשוט בדקה שאנחנו לא בני אדם מסוכנים, כי היא רגילה כנראה בצדק שאתם יודעים, אנחנו יצורים הכי מסוכנים בכדור הארץ. ואני פשוט יושב שם ומביט בהם, ואני כזה, וואו, אלוהים ישמור, איך, כאילו, ככה זה אמור להיות, כולנו ביחד, לא אנחנו שמים אותם בתעשייה מחרידה שפשוט היא לא אנושית, והיא מזכירה את התקופות הכי אפלות של המין האנושי. אז זה מאיפה שאני בא. אני עזרתי לאורך השנים, העצומה לבעלי החיים, העצומה הראשונה שלי בעולם הייתה על הסבל של תרנגולות, אחרי שביקרתי בלולים וראיתי מה זה. עזרתי להוביל מאבקים נגד יבוא פרוות. עשיתי אינספור כתבות, גם מתוך שקוף, גם מתוך התקשורת, למען זכויות בעלי החיים. למשל, לבדוק איך נתניהו משקר לנו אפילו בזה. היה ב-2020 שהוא פשוט התחיל, אם אתם זוכרים, עם טל גלבוע, התחיל לדבר על זכויות בעלי החיים. עשיתי ממש בדיקות, ראיתי איך חוק קאיה, אם אתם זוכרים, החוק שהוא בעצמו אמר שהוא יעביר אחרי מה שעשו לכלבה שלו, החוק לא עבר, משלוחים חיים רק התגברו, איך הסמכויות של המשרד להגנת הסביבה עדיין תקועות במשרד החקלאות. זה לא נפרד לדעתי מאף אחד מהמאבקים שאני מוביל. אותה פוליטיקה שעוזרת לחזקים ביותר, היא מאפשרת לפגוע בבעלי החיים שהם החלשים ביותר, נכון? אין להם לוביסטים, כמעט, חוץ מארגוני הסביבה המדהימים, הם לא תורמים לפוליטיקאים, הם לא מצביעים, ולכן קל מאוד להתעלם מהם. אז אני פה איתכם, ומסיים, רק אני מסיים עם משפט אחד, שאני חושב שחברה נמדדת ביחס שלה לחלשים ביותר בתוכה. אגב, לא רק חיות, פליטים, כל המוחלשים, זה החברה שאני רוצה לחיות בה, זה חברה שדווקא לאוכלוסיות האלה, שאין להם קול, היא נותנת להם הכי הרבה כבוד, זכויות, ושמה אותם בשוויון זכויות. כן, תודה. תודה רבה, תומר. החכמתי גם לשמוע קצת על הסיפור שלך, שאני פחות מכירה. לגבי, אז קצת אני אעשה סדר לפני שאנחנו מתחילים בשאלות שהצטברו אצלנו. אם יש שאלות תוך כדי, שואלים פה אם יקבלו את ההקלטה של הזום, אז מארגנים, אם אפשר לענות. אז אנחנו נעשה ככה. אני מתחילה עם השאלות שקיבלנו ונאספו כבר, אבל אם יש לכם שאלות תוך כדי הזום,
אז בבקשה בצ'אט זה יעזור לנו לשמור על הסדר, ואם ממש ממש מישהו רוצה להגיד משהו, תצביעו יפה, כי אנחנו רוצים באמת שנצליח בזמן הקצר שיש לנו לשמוע כמה שיותר תשובות על השאלות החשובות שיש לנו לשאול. אז בואו נתחיל, זה לא לפי סדר חשיבות, אבל קצת עשיתי חיבורים גם בין השאלות ששאלתם, כי יש אנשים שנגעו ככה באותם נושאים. יכול להיות שעולה לכם שאלה והיא כבר רשומה פה, אז אם אנחנו לא מתייחסים ספציפית, סימן שזה עוד יגיע. בואו נדבר על התוכניות. קודם כל, אנחנו יודעים שיש וואו, המון במה לטפל, אבל אנחנו רוצים להבין אם יש איזושהי תוכנית פעולה. מה הדבר הראשון? מה סדרי העדיפויות? איזה בעצם העדפות אפשר לעשות מבחינת סיכויים של מהלכים להצליח? אנחנו יודעים שהדברים לפעמים קורים באיטיות, ולפעמים אין ברירה אלא לעשות מהלכים מאוד מאוד קטנים שלנו זה קשה לקבל אותם, אבל כמו שאמרת יעל, הדרך היא לא בבום. ובעצם כמה אתם באופן אישי, יעל דיברת על זה שאת משקיעה בסביבה וזה נושא חשוב. אגב, אני רק אתקן את תומר, יש ארגונים לבעלי חיים שהם חתיכת לובי, ניתן להם לא רק ארגוני הסביבה. לא, אמרתי חוץ מכם. פספסתי, אז פספסתי, אוקיי. ובאמת איפה אתם... הם אלה שדחפו אותי לכתוב על זה לאורך השנים, כן. מדהים, אני באמת באמת שמחה ושמחתי לשמוע על הדברים שעשית ואתה עושה. איפה אתם, זאת אומרת, מה התוכניות, מה סדרי עדיפויות, וכמה באמת אתם מתכוונים להקדיש לזה? כי אם בסוף מדובר באיזשהו חלק קטן יחסית מהפעילות, וכמובן כל הפעילות שלכם היא מבורכת, זה לא סותר, אבל להבין איפה אנחנו כפעילים למען בעלי החיים באמת נקבל את מה שאנחנו מצפים ומדברים עליו, ולפחות מבחינת באמת הדחיפה, הרוח החיה, והמאמצים שלכם לקדם את הנושא הכל כך חשוב על זה. אז יעל, בואי נשמע. טוב, אז קודם כל, אצלי זה במקום מאוד גבוה בסדר עדיפויות. כשהייתי בכנסת, היו לי פגישות קבועות, אני כבר לא זוכרת אם זה היה ככה אחת לחודש, אחת לשבועיים, עם נציגי ארגוני בעלי החיים, ישבנו על מה על האג'נדה, איפה הדברים עומדים, מה לקידום עכשיו, כאילו ממש עשינו תוכנית עבודה משותפת. צריך להבין שבכנסת יש שוב, הייתי גם באופוזיציה, ברור שכשנהיה בקואליציה ואנחנו רוצים ומתכוונים להיות בקואליציה, זה סיטואציה אחרת לגמרי, אתה קובע את סדר היום, אבל כשהיינו באופוזיציה, סדר היום לא תמיד נקבע על ידינו, אנחנו קבענו אותו רק במאבקים, אבל סדר היום ממש של מה עולה בוועדות ואיפה הרפורמה הזאת או רפורמה אחרת, נקבע הרבה יותר על ידי הקואליציה, אז הכוונה שלי להיות שם בקואליציה, זה מה שאנחנו שואפים אליו, להחליף את השלטון ולהיות בקואליציה, אז קודם כל לשים את זה על השולחן. דבר שני, כשיושבים ועושים את התוכנית ורואים סדרי עדיפויות, רואים חלונות הזדמנויות, ובעיניי באמת יש כמה דברים שהם הכי ברמה של דחיפות, קודם כל להגדיר, להקים רשות, שתיקח את כל הסמכויות בנושא צער בעלי חיים, רשות להגנת בעלי החיים, והיום יש שם באמת פיזור של סמכויות ואין ניהול של זה כמו שצריך, ואנחנו רואים כמה דברים נופלים בין הכיסאות לצערנו. משרד החקלאות בכלל זה משרד שיש לו ניגוד עניינים מובנה, הוא לא באמת יכול לפקח, לא מעניין אותו רווחת בעלי החיים, אז הוא לא באמת יכול לפקח על זה, ומשרד להגנת הסביבה זה לצערנו משרד מאוד מאוד חלש. אני רוצה להגיד פה בצורה גלויה שהנושא של הקמת רשות למען בעלי החיים, להגנת בעלי החיים, היא באג'נדה של המפלגה, והיא תיכנס בדרישות שלנו בהסכמים הקואליציוניים. אנחנו דואגים לזה כבר היום, כבר עוד לפני סיום הפריימריז, אנחנו כבר בשיח על זה, אנחנו כבר דואגים שזה יהיה כתוב שם, שחור על גבי לבן, או על גבי מה שזה לא יהיה במחשב. אז אנחנו דואגים לזה, בעיניי זה באמת סופר חשוב, אני זוכרת, כן, רצתי בפעם האחרונה, 2015, הדיון היה להעביר את הסמכויות למשרד להגנת הסביבה. וזה לא קרה, כמו שאנחנו יודעים, זה לא כל כך קורה בקלות. אני חושבת שהפעם יש מוכנות, יש הבנה, שזה צריך לעבור אפילו לרשות עצמאית, וגם אין פה הרבה עלויות, אם יש חשש של עלויות, יש פה גם ככה, זה איגום משאבים
עלויות נוספות מעטות, בוא נגיד את זה ככה, העיקר שתהיה רשות עצמאית ומנהלית שונה ונפרדת למשרד החקלאות. דבר שני, בעיניי המשלוחים החיים זה משהו ששוב, אם נהיה בקואליציה בלי ש"ס ובלי בעלי אינטרסים מאוד חזקים בנושא הזה, עכשיו תראו, בעלי אינטרסים אפשר לצמצם אותם באמת מעט מאוד, יש את תנובה, יש את דבח, אנחנו יודעים מי השחקנים, אין פה הרבה חקלאים שמרוויחים מזה ושיצאו לזה, יעמדו על הרגליים האחוריות, יש ציבור מאוד מאוד גדול שמתנגד לזה, אני לא צריכה להגיד לכם, אתם יודעים את זה כמו כולנו. אז אני חושבת שמה שנקרא, הציבור מוכן לזה, לשינוי הזה, שלא יהיו יותר משלוחים חיים, המתנגדים הם מעטים וצריך לדאוג שהם פשוט יקבלו את הפיצוי שהם צריכים או מה שלא יהיה כדי להמעיט את התנגדותם, לצמצם התנגדותם ולהעביר את זה. אני רואה את זה כיעד כמו פיטום האווזים, לסגור את המשלוחים החיים כמו שעשו עצירת פיטום האווזים ב-2005, זאת הייתה ציפי לבני כשהיא הייתה שרה בממשלה והביאה לזה שזה יקרה. אז אני רואה את זה כיעד שאם כשאנחנו נהיה בקואליציה ובממשלה נביא את זה לקרות, ויש עכשיו את הרפורמה של הדגים שמשרד החקלאות מוביל של מיליארד או חצי מיליארד שקל, שזה פשוט בלתי נתפס כמה שהם רוצים. אני רוצה לספר לכם שאני ב-2003 הבאתי לסגירה, כשהייתי במגמה ירוקה, הבאנו לסגירה של כלובי הדגים באילת, מי שזוכר הם היו גם נוראים לדגים וגם מזהמים את הים, והחיבור הזה היה אסון, הבאנו לזה שנסגרו, אתם לא יודעים איזה הפגנות היו מולנו, אני זוכרת את זה כהפגנות שהם היו על סף פיצוץ של אלימות בין עובדי המפעלים וקיבוצניקים מערבה, שהפרנסה שלהם נסמכה על זה, לבינינו וגורמים אחרים, ארגוני בעלי החיים ומגמה ירוקה ואחרים. בסוף הדברים נסגרו, גם כן עם הרבה לחץ ועבודה חכמה, ופיצו את החקלאים על שהם היו צריכים לעבור למשהו אחר, פיצו אותם על הדבר הזה. אז שוב, הכל עניין של לתפור את זה נכון, של לדעת איך לעשות את זה, צריך הרבה סבלנות, הרפורמה בכלובי הסוללה צריך לזרז אותה, עכשיו יש הזדמנות שכל השיקום הצפון הולך לקרות, מושקעים שם הרבה מאוד כספים, רוב הכלובים של תרנגולות שלצערנו הם לא, הם כלובי סוללה, יצטרכו לעבור חידוש בגלל שחלקם הגדול נפגע במלחמה, שיעברו כבר את החידוש כמו שצריך ולא ב-2037, עכשיו וכמה שיותר מהר. זהו, אלה דברים ככה באמת על הראש של האג'נדה, אני בטוחה שיש עוד נושאים, ואני כמובן בטוחה לשמוע. תודה רבה יעל, כן, תומר. קודם כל יעל, את נהדרת, תודה על הפעילות שלך לכל אורך השנים, של כל אחד ואחת פה, מצדיע, את צודקת לגמרי, חוק צער בעלי חיים אולי עושה התעללות, אבל אין לו תקציב, אין לו אכיפה, הוא שווה לזבל. אני שנייה שם לכם בצ'אט כתבה שעשיתי בארץ ב-2018, שחקרתי לעומק מה קורה לכל התקציב, אשכרה הקדישו תקציבים למען בעלי חיים, פשוט הם הלכו לווטרינרים מטעם המדינה, כל מיני תקנות שהיו אמורים להיות לפיקוח בבתי מטבחיים מחרידים, לא באמת מומשו, תעיפו מבט אחרי זה, תבינו כבר כמה שנים אנחנו צועקים וכמעט שום דבר לא זז, יש שם ניגוד עניינים מובנה, אם מי שמקדם את התעשיות שמחזיקות בעלי חיים אמור גם לעזור לרווחה שלהם, אז יעל צודקת, נקדם בכל הכוח רשות לאומית עצמאית, שתרכז סמכויות, תקציב ואכיפה, תשים את בעלי החיים במרכז, אני חושב שאת זה אנחנו נצליח לעשות, למרות ניגודי העניינים עם החקלאים, נדחוף את זה להסכמים בקואליציונים, אני ויעל לכל הפחות, ואני יודע שיש לנו עוד שותפים לזה, גם איסור על משלוחים חיים, אני מודה שזה יהיה לא פשוט, אבל זה אפשרי, וצריך למצוא את האינטרס הזהב זה נקרא. זה איפה האינטרס של רוב הציבור נמצא, עם האינטרס שלנו. ראיתי פה שזרקו משהו על מזון, על עידוד מזון מהצומח, נושא מאוד קרוב לליבי. כן. אני חושב שזה צריך להיות, המדינה צריכה לעשות הכל כדי שזאת תהיה הבחירה הקלה, הזולה, הבריאה, לגרום לציבור להבין שכשהוא מכניס, אגב, אחד הדברים שהובילו אותי בסוף לצמחונות, מבאס אותי לספר לכם את זה, כן? כי אני ידעתי על הסבל הרבה שנים, אבל בינינו, שקיפות, סרט בנטפליקס, ישבתי עם זוגתי, וראינו סרט שרק כמה בשר זה פשוט עובר תהליכים מחרידים, זה לא הבשר שאכלו הלקטים ציידים לפני 10,000 שנה, וזה פשוט גועל נפש שאתה לא תמור להכניס לגוף שלך. באותו יום הפסקנו. כן, אחרי זה גם נפתח לי יותר הלב, וראיתי כמה שאנחנו דומים, אבל אני אומר, הציבור שם, כשאני מדבר עם אנשים על זה, כשאני מראה להם מה הם באמת מכניסים לגוף, לעומת כמה אנחנו אמורים לאכול מזון מהצומח, כמה שהוא עשיר ומספק, אני חושב שאנחנו יכולים לעשות
המון בנושאים האלה, כי פה אנחנו לא נלחמים באף אחד בסבסוד מזון מהצומח, לעומת זה להשקיף מה הם באמת אנשים אוכלים כשמכניסים דברים מתעשיית הבשר פנימה. בזה אני חושב שאנחנו יכולים לנצח, סלאם דנק אפשרי. אני רוצה רגע שאלת המשך קטנה בעניין הזה. נגעתם פה קודם כל שניכם בנושאים מאוד מאוד חשובים, שאני חושבת שהם משלבים גם דברים מאוד מהותיים של ליבה, כמו הרשות, לצד מקומות שבאמת יש עליהם כבר מאבק ארוך שנים של עלייה במודעות לנושא המשלוחים החיים למשל, שהציבור באמת יותר מוכן ואפשר לעשות ככה צעדים. החמרת האכיפה נגד סחר בלתי חוקי בחיות, את זה אנחנו רואים, כן מגיע לכותרות, את זה אנחנו גם לדעתי נוכל לשים תקנים, סמכויות לרשות הטבע והגנים, מה שקרה לדאוג שילחמו בזה. להעביר את החוק לאיסור הלבנת הון, להכניס את זה לחוק לאיסור הלבנת הון, בזה אני חייבת להגיד שהתעסקתי לא מעט בשנים האחרונות, אפילו קצת ככה מתחת לרדאר, אבל הייתי חלק מאיזו קבוצה שמאוד מאוד דחפה את זה, ואפילו טבעתי בעצמי חוק חופש מידע, המון התעסקות שבאמת הייתה, בסוף מבינים, גם רשות המיסים מבינה שיש פה הלבנת הון על הסיפור הזה, כי כולם עבריינים שם. הסחר בחיות בר הוא אחד הדברים שהכי פוגעים בטבע במקום שהם באות ממנו, כן? לא רק בחיות בר, אנחנו מדברים גם על המטחנות גורים, זאת אומרת יש פה סחר בבעלי חיים. גם זה קשור להרבה מאוד עבריינים, נכון? בסוף זה אותם גורמים, זה לגמרי אותם גורמים. אז אני חוזרת ואוספת אותנו רגע, אני רוצה לחזור לשאלות, אני רואה שיש הרבה שאלות וגם שואלים בצ'אט, אז אנחנו ננסה מה שאפשר להכניס, וכבר נגעתם בחלק מהדברים שעלו בשאלות אחרות. כן חשוב להבין באמת את המחויבות של המפלגה. יש פה כמה שמות שעלו, כמו גבי לסקי ומוסי רז, ואנחנו יודעים שבכלל, גם אם אני מסתכלת אחורה, גם על מרץ ועל המצעים השונים, זה נמצא שם. ומצד שני יש את יאיר גולן שהבנתי שהתבטא, אני לא שמעתי על זה אישית, אבל כתבו לי שהתבטא שזה לא על סדר העדיפויות. עכשיו נכון, המדינה במצב הכאוס הוא טוטלי, אבל כמו שתומר אמר, החלשים ביותר בחברה, וחייב להיות מישהו שיאבק למענם. איך זה מתיישב? זאת אומרת, הרצונות והדעות של בודדים, איך בסוף ההחלטות מתקבלות, כמה לאנשים שזה פחות מעניין אותם, יש כובד משקל בדבר הזה, מה קורה אם בסוף חס וחלילה אתם כן באופוזיציה, האם יש דרך להילחם בתוך זה, בתוך ועדות, בשלטאות, בדרכים אחרות, זאת אומרת, איפה בסוף מעבר לרצונות והמטרות, איך זה יתבטא בשטח, בתוך המפלגה, מחוץ למפלגה, כדי שבאמת הדברים האלה יקרו, כאילו, עם כל הרצון הטוב, אנחנו יודעים כמה קשיים יש. תומר, אתה רוצה להתחיל? בכיף. אני אגיד שקודם כל, הדבר הכי גרוע לדעתי שפוליטיקאי יכול לעשות זה להעביר את האחריות אליכם, אבל אני אתחיל להגיד שכמה שאתם תהיו יותר חזקים, יותר תדחפו אותנו, יותר... אגב, גם עכשיו, אני חושב שהפריימריז זה הזמן הכי טוב לדרוש מאיתנו התחייבויות ברורות, כולנו מחזרים אחרי מצביעים, לכו לכולם, כמו שהדמוקרטים בירוק, חלקכם שם נמצאים, נכון? דורשים מאיתנו התחייבויות סביב הסביבה, עזבו דרישות. כישורים והוכחות לדברים שכבר עשינו, אתם צריכים עכשיו לדעתי כמה שיותר מכם להביא כמה שיותר חברים לטבעונות, חברים למען זכויות בעלי חיים, לקרוא לא רק לנו, לכמה שיותר ח"כים להגיד זה חשוב לנו, על זה אנחנו נלך לקלפי. אנחנו עכשיו הכי חלשים במובן הפוליטיקאים, כלומר הכי צריכים את הציבור, ולכן אני חושב שכמה שאתם, כולכם, תדרשו מאיתנו תשובות, תביאו לנו תוכניות מפורטות, תבקשו ממנו התחייבויות, זה יעזור לנו גם אחרי הבחירות. אשכרה, להגשים את זה, להראות שיש לזה ביקוש עכשיו ליאיר. יאיר, בוא נדע על האמת, הוא בסטרס די מטורף מבחינת זה שהוא צריך להביא תשובות על הביטחון, שאנחנו בשפל, על יוקר המחיה שאנחנו בשפל, על כל התחומים, נכון? על המשבר החוקתי והדמוקרטי. כן, אנחנו ליטרלי במקום של משבר חוקתי. אז אגב, הוא מבין הרבה יותר מבעבר, אקלים, בעלי חיים, ישבנו עם 20 ארגוני סביבה. אני, יעל וגבי. והיו שם גם אנימלס, היו שם גם מאנימלס. אנימלס המדהימים. אז הוא מבין את זה. הוא לדעתי היום שמאלן על מלא, גם לא שצריך להיות שמאלני הנושא הזה, אבל הוא לגמרי זה בלב שלו, הוא פשוט לא יכול להקדיש לזה את הזמן, אבל בשביל זה אנחנו שם, בשביל זה אתם צריכים לדחוף את המועמדים שכבר שם, במקום לקוות שכאלה שאין להם נגיעה בזה, איכשהו יתפסו, ירצו להיכנס.
אני רוצה להגיד משהו ממש חשוב, שנייה יעל, בהקשר הזה. זאת אומרת, לשאול, שזה גם חלק מהשאלות שעלו, וזה פשוט מתחבר ככה, אז בואי תעני את ותמשיכי משם. הוא התבטא בצורה כזאת, אבל כשאתה אומר, אוקיי, יש את האנשים שאלה מובילים את האג'נדה, איפה אתם בחוץ? אנחנו לא שומעים את זה מספיק, זה כאילו נושא שהוא, בגלל שהוא לא אולי על ראש סדר עדיפויות של הציבור הכללי, אז לא שמים אותו בפרונט, זאת אומרת, וגם אם יש התבטאויות של האנשים, אני מדברת עליכם ועל עוד אנשים שזה חשוב להם, זה בשולי השוליים ולא בנושא הליבה. למה זה לא מופיע ליד הדגלים במקום של כבוד? כדי שבאמת הציבור, מעבר לזה שאוקיי, אנחנו יכולים עכשיו, יש עוד 3-4 ימים להתפקד, חשוב להביא כוח של אנשים שבאמת בעלי החיים חשובים להם, גם לתוך המפלגה לפריימריז, גם כמובן להצבעה בכנסת, בשביל להשפיע, כמו שקבוצות כוח אחרות משפיעות. אבל צריכה להיות פה הדדיות, אנחנו רוצים לשמוע שאתם מביאים את הנושא הזה לשולחן בכל רם, עכשיו, תוך כדי המרוץ, כחלק מהאג'נדה, ולא רק בשיחות האלה. טוב, אני גם תוך כדי ככה רואה קצת שאלות בצ'אט שמתייחסות ליסמין סאקס פרידמן וליש עתיד, אני אתייחס גם לזה וזה הכל דווקא מתחבר. תראו, אני מצדיעה ליסמין, אני חייבת להגיד, היא הייתה ח"כית מצוינת בנושא הזה, ייצגה את בעלי החיים ואת מי שפועל למען בעלי החיים בצורה מצוינת. אבל, ויש פה אבל מאוד גדול, יסמין, אחת הסיבות שלא ברור אם היא תהיה בכנסת הבאה זה שהיא נמצאת במפלגה שהיא לא דמוקרטית, שהיא לא נבחרת על ידי קבוצה של בעלי עניין, שלצורך העניין התפקדו למפלגה. נכון שיש שם איזו ועדה מסדרת, אבל לא ברור בכלל לפי מה הוועדה הזאת מסדרת, וכולנו יודעים שהראש מסדר, אוקיי? זה העובדה, וכולנו יצאנו לרחובות, אני מקווה שכולנו פה, וצעקנו דמוקרטיה, דמוקרטיה, ובסוף הולכים ותומכים במפלגות שהן לא דמוקרטיות. אני רק יכולה להגיד שלדעתי צריך להיות חוק פריימריז, שכל המפלגות צריכות לעשות פריימריז. עכשיו תראו, אנחנו עכשיו בפריימריז, זה סופר קשה, תאמינו לי, אני לא רואה את המשפחה שלי, אני לא ישנה בלילה, ואני מוציאה הון אישי, עזבו, לא מעניין אתכם, אבל אני אומרת לכם שפי 1000 עדיף לא להיבחר אפילו במפלגה של פריימריז, מאשר להיכנס במפלגה של בלי פריימריז, כי בסוף החברי כנסת שנמצאים במפלגות של פריימריז הם הרבה יותר עצמאיים, הם הרבה יותר דעתניים ובעלי אג'נדה, והם מוציאים את האג'נדה הזאת החוצה ופועלים לפיה, כי הם לא צריכים חשבון לראש. אוקיי? עכשיו תראו, בסוף אתם יכולים לכתוב מלא מכתבים ליאיר לפיד עכשיו, תשים את יסמין פרידמן במקום גבוה, בואו, היא לא תהיה מספר 2 שלו, בסדר? הלוואי שהיא תיכנס לכנסת הבאה, אני לא אומרת, גם אני חושבת שהיא תעשה עבודה מצוינת לנושאים האלה, אבל פה יש לכם הזדמנות, צריך פשוט להבין את זה, הזדמנות להיכנס למפלגה דמוקרטית, להצביע בצורה דמוקרטית על הנבחרים, ולדאוג שיהיו שם נבחרים שמייצגים את הסיפור הזה, ואם באמת יש לארגוני בעלי חיים, ואני מאמינה יש להם גם דברים חשובים להגיד, גם אנחנו מגינים על חסרי הכל, ונותנים קול לחסרי הכל, ויש פה הרבה אנשים שהם בסיפור הזה, אז פשוט צריך להתארגן, ואין הרבה זמן, כי באמת סיום ההתפקדויות זה ביום שני, אבל כמו שידעתם להתארגן ולהצביע לטל גלבוע כשהייתה באח הגדול, וביומיים הצביעו לה 500,000 או מיליון אנשים, אני לא יודעת כמה ב-SMSים, אז אפשר להתארגן פה גם אחרת, אז אולי לא יהיו 1,000,000 שהתפקדו לדמוקרטים הלוואי, אבל אם יהיו 5,000, אתם לא יודעים איזה מהפכה זה יהיה, אתם לא מבינים איזה מהפכה זה יהיה אם 5,000 אוהבי בעלי חיים התפקדו לדמוקרטים. לגמרי. אני אומרת לכם, לגמרי. זה לא כזה הרבה, זה בר השגה. אגב, ואני חושבת שפה זה העניין של להגיד, שוב, להתפקד במפלגות דמוקרטיות, זה הכוח שיש לכם כקבוצה שרוצה לקדם אג'נדה. וצריך לעשות את זה. פשוט צריך לקום ולעשות את זה. ולא משנה אם תבחרו בי, תבחרו בתומר, תבחרו בשנינו, אני מתה על תומר, אני מתה שתומר יהיה מספר 3 ברשימה. באמת, כי 1 ו2 זה, אתה יודע, לא משנה, אנחנו בידינו. אנחנו בעשירייה, בסדר? בלי לתת מספרים, בעשירייה. אני חושבת שבאמת צריך להתארגן פה, יש 100,000 כמעט מתפקדים, אבל 5,000 זה קבוצה חזקה. מה שלא קורה היום, בואו, זה לא קורה, זה עדיין לא קורה.
התארגנות אז אני כזאת. רוצה רק כאן להגיד, העזרה שאנחנו צריכים מכם, היא שתהיו עם זה גם קצת יותר בחוץ. כי צריך להראות את זה. זה לא מספיק שאני אגיד ואספר, צריך גם להרגיש. נניח, יעל, ראיתי שעשית, העלית פוסט על המשלוחים החיים, וזה, דיברתי זאת שם אומרת, גם על עוד נושאים, אבל המשלוחים החיים היו אבל הדיבור כן, זה שלהם. היה נכון? שם, ודיברת על זה שעלית לספינה וכולי. אז אגב, כל ברגע הצילומים שם הם שלי. כל הצילומים שבפוסט הם שלי. מדהים, אין לי מה להגיד, לא, מדהים אבל ונורא. בסופו של דבר, אני רוצה להגיד לך אה, זה גם משהו, אני רוצה להגיד לך משהו. כשאני העליתי את הפוסט, אני מספרת את זה פה, ואני יודעת שזה מוקלט, אבל אני רוצה לשתף אתכם. כשאני העליתי את הפוסט, אני קיבלתי ביקורת מפעילים שלי שהם לא בבעלי חיים, בסדר? שהם בסביבה. אמרו לי, למה העלית את הפוסט הזה? זה מצייר אותך ככה וככה, את משנה את האג'נדה פתאום. אמרתי להם, לא, כאילו, זאת אני, וזה חלק מהאג'נדה שלי, וזה צריך להיות בחוץ. אז יש אנשים שחושבים שאני לא צריכה לעסוק בזה, וזה אנשים שקרובים אליי, ואני כאילו, כן, מיישרת אותם, כי אני, יש לי את האמת שלי, אבל זה, צריך להבין שכאילו בציבור הכללי, וגם בקרב מתפקדי המפלגה, זה הציבור הכללי, זה נתפס כנושא נישתי, ולא כל כך חשוב, ואם אתה מתבטא עליו, אז אולי אתה קצת מוזר. ואני לא, זאת בדיוק אף אחד אבל לא רוצה להיות הבעיה, מוזר. שאנחנו, נכון, אבל זה בדיוק כאן המקום שלכם, כמובילי אנחנו דעה, מבינים כנבחרי את זה. ציבור, לשים את זה על השולחן, ולשים את זה כמשהו שחשוב לדבר עליו, ולא משהו שצריך לטשטש אותו, כי מהניסיון שלי, וזה כבר קרה לי, אני מודה, וכולם פה מכירים את זה, בעבודה שלנו עם פוליטיקאים, זה לא תמיד מהפה ולחוץ מה שנקרא, זה בסוף כאילו יכול להתמסמס, ואנחנו, זה דבר שהוא באמת באמת מהותי, כדי שנוכל להביא אנשים. כי אם זה נשאר מאחורי הקלעים, אז אבל אוקיי, את יודעת, אז זה גם אלה, שוב, זה כאילו יוצר איזה חוסר אמון בזה שבסוף גם תעשו ותילחמו, כאילו אם עכשיו אתם לא מדברים על זה, אז מה יהיה כשיהיה בכנסת? אני חושבת שזה חשוב. אני אגיד לך, אני למצוא מסכימה איתך, דרך. אני מסכימה איתך ואני איתך, ועובדה שאני מתבטאת על זה, וגם כשאני עושה כן. רשימה, היום הוצאתי פוסט עם דברים מהכנסת, והיה שם התייחסות לבעלי חיים, אז קיבלתי ביקורת למה זה לא הראשון. תקשיבו חברים, אי בסדר, אפשר לרצות את כולם, זה ברור. אבל זה זה ברור. בעשרה, אוקיי? היו שם 10 נקודות או בסדר 8, גמור. וזה היה אחד מהם, שזה היה לי, כי זה חשוב לי, כי זה, בוא נגיד, אצלי זה בוא נגיד ב5, אוקיי? זה לא ב10, זה ב5, זה אפילו ב3, אבל אתה מכניס כמה דגלים. ואני חושבת ברור, שגם ברור. המפלגה תבין שהיא חייבת להכניס את הדגל הזה כמפלגה, אם יהיו בה יותר אנשים, שזה מה שהם אומרים. אז כאן אני נכנסת עם הסיפור, ואני הולכת לתומר, או לשניכם, של באמת איך זה מתבטא בעניין, והזכרת את זה, של ההסכמים הקואליציוניים, של ההכנות כבר מעכשיו, להבין מה, כי אנחנו יודעים מה שלא שם לא קיים. אז איך אנחנו עושים את זה, מה ייכנס לשם, ואיפה זה עומד עכשיו, אם אפשר לקבל ככה קצת יותר אינפורמציה. אנחנו ליטרלי ישבנו על זה גם אתמול, יש את התא של הדמוקרטים בירוק, רק רציתי להוסיף שורה אחת, יעל צודקת, אם 5,000 אנשים יתאגדו בתא בעלי החיים בדמוקרטים, זה כוח שאי אפשר לעצור אותו, אתם תראו את כל המפלגה מדברת על זה יומם וליל, אבל חדשות טובות, אם 50 מכם שולחים עכשיו לגלעד קריב 50, אנחנו רוצים לשמוע את דעתך על בעלי חיים או whatever, אתם לא מבינים, בפריימריז אמרתי לכם, אתם המלכים, זה לדעתי, בגלל זה אני כל חיי הצבעתי למפלגות פריימריז, וכעת אני מתמודד באחת, עם כל הערכה שלי ליסמין וליוראי, אתם במפלגה הבוסים, ולכן אני חושב שאם אתם עכשיו פונים כקבוצה לכל אחד מהמועמדים, אז יש לזה השפעה אדירה, אנחנו שוב עובדים אצלכם, והדלת שלנו פתוחה יותר מבכל מפלגה אחרת, וכן, כוכבים כמו יסמין, אגב, אלון טל, אם אתם זוכרים אותו בכחול לבן, לוחם גדול למען הסביבה, כן. הוא באמת היה אלוף החקיקה בנושא הזה, הצליח לרתום את הליכוד, הצליח לגרום להם לראות את זה, אבל הנה, הוא נפלט מהכנסת, כי גנץ לא ראה בו ערך, וזה הבעיה במפלגות שהן לא פריימריז. ולגבי ההסכמים הקואליציוניים, אנחנו כל הזמן יושבים, אני אישית מנסה גם לדחוף לזה, וגם לחלק שיעסוק בתקשורת חופשית, בחשיבה ביקורתית, עוד משהו שלדעתי מאוד יעזור לכולנו, כן, ברגע שאנשים יהיו יותר ביקורתיים, לא פשוטו כמשמעו יכניסו לראש, לגוף, וכל מה שדוחפים להם, ידעו יותר לחשוב, לבדוק מקורות, לראות
איך מכינים את האוכל שמכניסים לפה, אז אני חושב שנהיה במצב הרבה יותר טוב. אין לנו עדיין את התוכניות המוכנות שאותן ננסה לשלב, יש לנו עוד קצת זמן ואנחנו עובדים על זה. גם דיברנו אתמול אם מישהו פה מכיר את בונים מחדש. זה גוף, זה think tank מדהים שמכין ליטרלי בדיוק בכל הנושאים את ההצעות חוק ותזכירי חוק ממשלתיים שנוכל על היום הראשון להגיש כדי לא לבזבז זמן. אגב, מה שממשלה לא עושה בשנה הראשונה, רוב הסיכויים שהיא לא תעשה, במיוחד אם זה דורש מלחמות. לכן גם פה אנחנו נבוא לבחירות כבר עם כל החוקים מוכנים, ואתם חייבים לעזור לנו מהיום הראשון של הקדנציה, לדחוף את זה בכל הכוח. אתם רואים עכשיו את הממשלה נלחמת על חייה ולא מצליחה להעביר כלום, זה לא סתם, ככל שעובר הזמן, זה משפך את זה מבפנים, מתגלים בקיאים וכל אחד מנסה לעשות הון פוליטי, אז זה חייב לקרות על החודשים הראשונים, אז הקואליציה היא הכי חזקה. אני רוצה רגע להוסיף לזה עוד נקודה, שצריך לזכור שבכל זאת מפלגות, גם העבודה וגם מרץ, הוקמו ומאוד מאוד מתבססות באלקטורט שלהם ובחברי מפלגה שלהם על המגזר החקלאי, אוקיי? וזה בסדר, כאילו זה ההיסטוריה, זה מה שנקרא המפאי ומפ"ם וכולי. וצריך לזכור את זה, וכאילו אני מסתכלת על זה לא אוקיי, אז אלה האויבים שלנו ועכשיו אנחנו צריכים לראות איך הם מנצחים אותם. לא, אני חושבת שהם שותפים. אני חושבת שגם שם יש שינויים מאוד מאוד גדולים. שינויים שבאים לידי ביטוי בזה שהם צריכים למצוא פתרונות גם למשבר האקלים, גם למחסור במים, גם באמת בגידול בעלי חיים אנחנו יודעים כמה בזבוז יש, ואנחנו צריכים לבוא למצוא את הדרך איתם, לעשות את זה ביחד לטובת בעלי החיים, להגדיל את התזונה מן הצומח כתזונה וגם בחקלאות. זאת אומרת, בואו, רוב החקלאים פה הם לא חקלאים שמגדלים בעלי חיים, חקלאים שמגדלים צומח, אז יש עם מי לעבוד. וזה שהרבה פעמים ואני הייתי שם, כן, בוועדות בכנסת רצו לאכול אותי, תרתי משמע, על המאבק שעשיתי בכלובי סוללה, וממש כמעט היה איזה רגע שחשבתי שעוד שנייה מרביצים לי, אבל לא שפחדתי מהם, אבל רק שתבינו ששנים אחר שנים באיזה חוג בית, איזה חקלאי פתאום נעמד והתחיל לצעוק עליי שאני מעדיפה תרנגולות על אנשים, כן, זה רודף אותך בסוף דיונים כאלה, אבל לא אכפת לי. אני חושבת שאותו חקלאי, אותם חקלאים שמגדלים תרנגולות, היום מבינים שכדי למכור לאיחוד האירופי וכדי לעשות הרבה מאוד דברים, חייבים לעבור למשהו אחר, אוקיי? אולי הם לא יפסיקו לגדל תרנגולות, שיגדלו אותם בצורה יותר נורמלית, ועם כלובי מעוף, גם זה רק פשרה, ורק לקראת זה שאנחנו רוצים שבכלל יפסיקו לגדל פה תרנגולות, כל כך הרבה מזון מן החי שנאכל פה, אבל אנחנו מבינים שזה תהליך ושזה ייקח זמן. אבל אני חוזרת לזה שעם הקיבוצניקים ועם החקלאים צריך לייצר שיתופי פעולה וקשרים כדי לנצח את המאבקים שלנו. ואחד הדברים... אני מאוד מאוד מסכימה עם זה, כן, תומר, סליחה. אני מוסיף משפט אחד לדברי החוכמה, ואנחנו כנים איתכם, אתם רואים? אחד הדברים שאני בטוח שנוכל לעשות, שלא ידרוך לכאורה לאף אחד על הבעונות, זה לתקצב אתכם, את כל הגופים האזרחיים. אתם יודעים מה? אתם מכירים את מרכז השל? אני מכיר רוחן. זה גם, עשיתי את התוכנית. יאל, גם את עשית את התוכנית שלהם, לא? לא, אני הרציתי בתוכניות שלהם. זהו, את לא qualified. הייתי כבר בשלב אחר כשהם התחילו, כן. זהו. דב חנין אגב בוגר נראה לי המחזור הראשון. הראשון, כן. הייתי לפני כמה שנים, זה גם פתח לי לגמרי את הראש, שלא לדבר על מה זה עשה לי לתפיסה הכלכלית שלי. אפשר לדבר על זה. אבל מרכז השל, שעושה עבודת קודש גם בתור מכון מחקר, גם בתור, אני לא יודע כמה אנשים פה יודעים, הם מביאים עובדי מדינה מכל משרדי הממשלה לתוכניות שבהם מלמדים אותם מה ההחלטות שלהם עושות לכדור הארץ, עושות לשטחים הירוקים, עושות לבעלי החיים, עושות לכל מה שקורה פה. אז סילמן קיצצה להם את התקציב לכל הגופים האזרחיים. לכל הארגונים, כן. כן, כמעט לאפס, בחלק מהמקרים לאפס. את זה אנחנו נוכל להפוך, זה חייב להיכנס להסכמים הקואליציוניים, זה אני ואל נעשה על זה משבר קואליציוני, זה כסף קטן יחסית לתקציב המדינה, זה מאוד פשוט יחסית, לא צריך חקיקה, מפרסמים קולות קוראים לארגונים המעטים שפעילים בתחום הזה, ומגיע להם את כל התקציבים בעולם כדי לעשות חברה אזרחית חזקה שתפעל לצידנו. זאת אומרת שאתה מדבר גם על ארגונים למען בעלי חיים, ולאו דווקא אלה שהם... כן, בוודאות, לא, על זה דיברתי. ברור, אני אומר, בטח, לכם הגיע לא פחות... מדגישה.
כן, כן, תדגישי. אני אוקיי, כל אני רוצה הארגונים שעוזרים מכאן, להם. כן. ייי, איזה חולצה זה מעולה. איזה שלי, חולצה. בזכות שלי יעל, קניתי את זה. בוא. זה בזכות שלי קניתי בוועידת הטבעונות. כן. מקסים. וואו. אני רוצה שנספיק לגעת בעוד נושאים, וזה מתחבר, הם גם מתחברים אחד לשני, אז גם תוכלו להשחיל אם יש לכם דברים שעוד לא נגענו. אה, אנחנו מדברים באמת על עבודה עם החקלאים, על עבודת החקיקה, על העבודה הפנימית. בואו נדבר שנייה מה הולכים לעשות לציבור החוצה, יש פה כמה דברים. אחד זה באמת דיברנו על החשיפה לאפשרויות למזון מהצומח, לעודד מחקר בתחום, לעודד חברות שמפתחות, הפודטק, כל העולמות האלה שהם מאוד מאוד חשובים, וישראל היא מעצמה בקטע הזה, זה ווין ווין, זה מאוד סקסי היום בעולם, ויש הרבה מה לעשות בתחום הזה, אז יש גם עמותות שמתעסקות עם זה, ויש כאילו באמת במי לתמוך ואיך לקדם, זה דבר אחד. דבר שני זה באמת עניין הסברתי, אתם יודעים, סיגריות מצליחים להפחית בגלל שמחייבים היום לשים מדבקות על המוצרים, ויש דרכים רגולטוריות לגרום לאנשים, לפתוח להם את הראש, להבין מה הם אוכלים, כמו שאתה אומר, לצאת מהאוטומט, גם בצורה של לשים את הדברים מול העיניים, כמו שיש קמפיינים שאנימלס עושים, ואם אנחנו מדברים למשל נייר עמדה או מחקר שעשו במשרד להגנת הסביבה ונשאר ככה מתחת לרדאר, בדיוק היה על זה פרסום עכשיו על ההשלכות של תעשיית העוף, גם בריאותיות, זיהום, העניין של מחלות שמתפרצות, כמובן צער בעלי חיים. אז הדברים האלה, איך אנחנו חושפים אותם, איך אנחנו מקדמים אותם, איך עושים את ההסברה שהיום נמצאת הרבה בידיים שלנו ושל הארגונים, איפה אתם נכנסים למקום הזה שהוא יותר החינוך שוק וחינוך צרכנים והפחתת צריכה וקידום של, איך זה נקרא, תוכנית תזונתית ותוכנית לביטחון תזונתי, כל הדברים האלה שהם נשארים הרבה על הניירות, כולנו יודעים אותם, הרבה מדינות גם היום מכריזות, אנחנו עד שנת זה וזה נוריד 50% מצריכת הבשר, איך עושים את זה? מה אתם הולכים לעשות כדי שהדברים האלה יקרו? תתחילי. העמסתי, הפלתי עליכם ככה. קחו את זה מפה. בבקשה, יעל. נתחיל. אז קודם כל יש באמת את התוכנית לביטחון תזונתי שהוכנה על ידי באמת רב תחומית, גם ארגוני חברה אזרחית, גם המל"ל תכלל את הכל, מישהו שאנחנו מכירים, שאנחנו יודעים שהוא היה רכז נושא של האקלים במל"ל, ויקטור וייס, לשעבר מנכ"ל מרכזי של, ואנחנו יודעים שהיא גם בוטלה כי פשוט המל"ל החליט שהנושא הזה לא חשוב, וויקטור גם עזב בעקבות השינויים המבניים שם, ובכלל לא הנושא הזה של ביטחון תזונתי, אלא כל הנושא של אקלים הוא לא נושא בעל חשיבות אסטרטגית למדינת ישראל, משהו הזוי, ביטלו את פורום האקלים שהיה במל"ל, קיצור, זה חלק מהסממנים של הממשלה הנוראית הזאת. עכשיו, כן, לזכותו של ויקטור, ומה שהמל"ל עשה כשעוד ויקטור היה שם, יאמר שהכינו תוכנית מצוינת, שבאמת שמה על השולחן את הביטחון התזונתי של ישראל, ודגש בוא נגיד 99%, אני רק חותמת, כי יש שם איזה אחוז אחד שאני פחות אוהבת, וכולנו, אבל 99% זה כל מה שאנחנו מדברים, ותזונה מהצומח, ואיך לעודד את זה, ואיך להכניס את זה, ומערכת החינוך, ומתמריצים, ויש שם תוכנית ענקית, כמובן שהיא רק כתובה. אז עכשיו צריך לקחת אותה, כל תוכנית כזאת שיש שהיא טובה, צריך לקחת אותה, לאמץ אותה, להביא ליישום שלה, לפרוט אותה לפרוטות, לעשות החלטת ממשלה שמבוססת על התוכנית הזאת, החלטת ממשלה שנותנת סמכויות לגופים שונים להעביר את הדברים לידי מעשה, אם זה מערכת חינוך, תוכנית חינוכית, אם זה מערכת של כל הצבא לדוגמה, ומערכת הבריאות שיעברו לדוגמה, מיטלס מנדי, לפחות מיטלס מנדי, לדעתי מיט מנדי, צריך לעבור, כאילו שיהיה רק יום בשבוע בשר, אם הם מתעקשים נורא, אבל זה ייקח זמן, נתחיל מיום אחד, של כל המערכת, לא רק גם אופציה ביום שני, אלא באמת מיטלס, ויש שם שורה של צעדים, אני לא מכירה את כולם, אני מודה, יש לי עוד הרבה ללמוד, אבל קידום של תזונה מהצומח, על ידי אינסנטיב, השוואה, מחירי קצה, מחירים מקסימליים של תזונה, של חלב, חלבים אלטרנטיביים וגבינות אלטרנטיביות, כמובן מהצומח,
זה שאנחנו צריכים היום לשלם 15 שקלים על חלב ועל גבינה 200 גרם, כאילו זה הזוי, כן? אנחנו מוציאים כל כך הרבה כסף, כשאפשר היה שזה יהיה לא מסובסד, זה רק קביעת מחיר מקסימלי. זה מאוד פשוט. תקרא, כן. כשיש עליו ועדה במשרד האוצר, שכל מה שצריך שאחד הפוליטיקאים יגיד לוועדה, אני רוצה שתתעסקו בזה, תעשו על זה את המחקר, תראו את שולי רווח, כאילו כל הוועדה הזאת עובדת רק על נושא כלכלי, שולי רווח וכולי. ברור ששולי הרווח מייצור חלב סויה הם מטורפים, כי הם מוכרים את זה ב-15 שקלים. זה לא עולה הסכום הזה, כולנו יודעים את זה. תומר, אליך. תודה. את חייבת להיות בכנסת. גם אתה. תודה לכולם פה. ואני רק אגיד שאחרי התשובה הזאת, לצערי אני צריך לעבור לזום אחר על שותפות ערבית יהודית, עוד ציבור שמופקר בטירוף. אבל אני אגיד ככה, מיקי חיימוביץ' פעם אמרה לי שכל המבורגר בעצם צורך כדי לייצר אותו 2,000 ליטר מים. אני לא האמנתי לה, בדקתי, זה נכון, כנראה זה אפילו יותר, זה מחורפן. אז אני רוצה לדבר איתכם בדקה על פתרונות יצירתיים שאני חושב שיעזרו לכוון את הספינה, להזיז את הספינה קצת לכיוון שלנו. דמיינו למשל תו סביבתי על כל מוצר, בדיוק כמו שדיברת מקודם, כמו שיש את המדבקות האדומות, דמיינו שכמו הסימון האדום אנחנו רואים כמה ליטרים של מים על כל מוצר, עלה לייצר אותו, כמה פלטות פחמן, כמה שטח קרקע. אתם חבר'ה פה, אני יודע שאתם גם חבר'ה, אני מניח סביבתיים, אתם יודעים כמה בירוי יערות הולך לכבוד התעשייה המפוארת הזאת, המטורללת הזאת. ברירת מחדל צמחית בקפיטריות ציבוריות, בבתי חולים, בכל מה שקשור למדינה. דמיינו שהמנה הצמחית היא ברירת המחדל, היא הראשונה, שמי שרוצה בשר צריך לעבוד קצת יותר קשה, כן? שהמבורגר צמחי, אתה צריך להגיד, אני רוצה המבורגר בשר, אני צריך להגיד המבורגר של פרה, והמבורגר הבסיסי זה המבורגר שהוא לא מחיה. כמובן, בייסיקים כמו חוק של יום שני בלי בשר במוסדות המדינה, המיטלס מנדי המפורסם, לעודד מה שסיפרת, סטארט-אפים בתחום של חלבון אלטרנטיבי, ועוד ועוד ועוד. כל הצעדים קטנים האלה יכולים לעשות נאג', מי שמכיר, לדחוף את הציבור לקבל את ההחלטה הנכונה. אני מאמין מאוד בתמריצים, ובשביל זה אני גם רץ לכנסת, לעזור שהבחירה הסביבתית, הירוקה, הלא מזיקה לבעלי החיים, תהיה גם הבחירה הקלה. זה לגמרי בידינו. ותודה רבה על ההזמנה, וסליחה שאני הולך. תומר, לפני שאתה הולך, אני רוצה להגיד משהו, רק מילה אחרונה לשניכם, ונמשיך עם יעל. יש לנו, כמו שאמרנו, 3-4 ימים, בשביל להציע לאנשים טבעונים להשפיע, או לאנשים שליבם פתוח לבעלי החיים. אנחנו צריכים אתכם, אני רוצה לשתף פוסטים שלכם, להראות שאתם מדברים על זה. אנחנו צריכים גם שתהיו קצת, אני יודעת שיש לכם הרבה קהלים והרבה במה להתעסק, אבל אם לא יהיה לי דרך לשכנע ותהיה תחושה, כי יש את התחושה הזאת, שזה נושא שמדברים עליו יותר בחדרי חדרים, כי הוא לא כזה פופולרי ולא כזה מעניין עכשיו את הציבור, אבל בשביל שאנחנו באמת נצליח לסחוף אנשים שיתמכו בכם, בגלל שאתם שמים את זה במקום גבוה באג'נדה, איך הם ידעו שאתם שמים את זה במקום גבוה באג'נדה, אם לא תראו לנו את זה? אז יש לכם גם את הכמה ימים הקרובים, כמו שלנו יש, כדי להביא עוד אנשים להשפיע מבפנים, אנחנו צריכים אתכם. אני ויעל מפרסמים את זה, זה לצערי באמת לא ויראלי, כמעט אף פוסט או דברים שאנחנו עושים, נמשיך לעשות את זה וגם נשלח לכם כדי תעזרו לנו למנף את זה. תשלחו לנו, תשלח לכם את הפוסטים של שנינו ותעזרו לנו למנף אותם, בדיוק. יאללה, זה מה שצריך לעשות, ובקרב הקהלים שלנו ובקבוצות איפה שאנחנו יכולים. זה נעשה בעבר, זה לפעמים מצליח, לפעמים פחות, אבל אנחנו צריכים את זה. וזה כמובן גם מקדם את האג'נדה, כאילו גם עושה עבודה בינתיים, כי זה חשוב גם, אני חושבת אפילו לתת ראי למפלגות אחרות ולמי שאתם תצטרכו כמשתפי פעולה בכנסת, כי אתם לא תוכלו לעשות את הכל לבד, ויש קואליציה ויש מפלגות צריך לעבוד ולפעמים גם עם האופוזיציה וכולי, אז צריך לראות שזה על האג'נדה וצריך לראות מה אתם עושים ולשמוע את הדעות שלכם כדי שאנחנו נוכל לקחת את זה הלאה. תומר,
סע תודה, לשלום תומר. לנושא החשוב הבא. תודה אני רבה. רוצה להמשיך תודה את רבה. הנקודה, ביי תודה על תומר, ההזמנה, יעל, תודה. בטח. תודה רבה, תודה שהצטרפת. אני רוצה להמשיך את הנקודה של תומר, שהוא סיפר על איך אנחנו נעביר את הדיפולט להיות הלא בשרי, ורק מי שממש רוצה. אני רוצה לספר לכם סיפור באמת אישי, מגמה ירוקה, 2002, אני הייתי מנכ"לית בין 2002 ל-2006. אז, אני מדברת איתכם 20 שנה. כשהיה כנסים של מגמה ירוקה, בכל מיני מקומות אירוח, קיבוצים, בית ספר שדה וזה, האוכל היה הכל בשרי, אוקיי? הצמחונים היו צריכים להתחנן כמו כל אחד שמתארח באיזשהו מקום, הצמחונים והטבעונים בכלל היו, אני חושבת שאני הייתי אז צמחונית, סליחה, טבעונית, הייתי גם אז טבעונית, היה לי איזה, לא משנה, תקופה שילדתי ילדות אז הייתי רק צמחונית, ואז חזרתי לטבעונות, אבל באמת היה קשה, אמנון אולי זוכר, היה קשה לטבעונים, ואז אמרתי, בואו נהפוך את זה, מי שרוצה בשר, כאילו, ותמיד שאלו, כמו ששואלים כשיוצאים לאיזה מחנה של תנועת נוער, מי צמחוני, מי בשרי, מי שרוצה בשר צריך לבקש, הדיפולט הוא צמחוני, כעסו עליי, היה לנו דיונים על זה, רכזים, אני מדברת לכם מגמה ירוקה, אבל לפני 20 שנה, רכזים וזה, כן, לא, אמרתי, זה מה שקורה, מי שרוצה בשר יוכל לקבל בשר, אבל זה היה בחירה שנייה. היום מגמה ירוקה, כולם טבעונים, נכון? אין כנס של מגמה ירוקה שהוא לא טבעוני 100%. זה קורה, זה לקח זמן, אבל זה קורה. אותו דבר, ארגונים אחרים, אני עדיין מגיעה לכנסים וכינוסים של אשל, שזה צמחוני ולא טבעוני, ולפעמים בצמחוני זה הכי גרוע, כי אין בכלל מה לאכול לטבעונים, אוקיי? לפעמים עדיף שיהיה בשר, כי אז כל מה שלא בשר הוא טבעוני. אבל אני צוחקת, לא עדיף שיהיה בשר. עדיף שהכל יהיה טבעוני. אבל זה גם תהליך שהארגונים האלה עוברים. אני בארגון שאני עובדת בו עושה כנסים לאנשים מרשויות מקומיות וזה, אני נאבקת בצוות שלי שיהיה טבעוני, ואז אני אומרת להם, אתם נותנים לי להזמין, אני עושה את ההזמנה, ואני מזמינה רק טבעוני ואולי שני דברים לא טבעוניים, וכולם, אני אומרת לכם, על מנהלים ברשויות מקומיות אומרים לי, מה זה האוכל הטעים הזה? מאיפה זה? כאילו, מלקקים את האצבעות מהרק טבעוני הזה, ובצד יש איזה כמה נשנושים למי שרוצה את החמאה בקרואסון שלו. זהו, אז יש לאן להתקדם, וזה תלוי גם בנו, באיך אנחנו מנחילים את זה, ובכנסת שעשינו מיטלס מנדי, ואורי, אני זוכרת שאת באת ובישת, עשינו ימים של טבעונות. ימים של זכויות... אבל תדעי לך שהם מאוד... אבל נניח אני רוצה שבפעם הבאה שיהיה יום זכויות בעלי החיים, ולהחזיר כמובן את יום זכויות בעלי החיים בכנסת, ולעשות דברים אופרטיביים, ולא רק... יהיה רק אוכל טבעוני באותו יום. אז שיהיה רק אוכל טבעוני בכל המזנונים, במזנון הח"כים, במזנון הזה, בכל המזנונים. תעצרו הכל, זה הכל פרווה, אין שום בעיה. ואני רוצה להגיד לכם שרק בזכותי, באמת רק בזכותי, אין שווארמיה בכנסת. כי הם רצו לפתוח שווארמיה למטה באיזה פינה, ואני יצאתי נגד זה, חבל לכם על הזמן, איך ירדתי עליהם, והם לא פתחו אותה. טוב מאוד. אני רוצה רגע ללכת לנושא שלא נגענו אליו בכלל, כי באמת התחושה של כולנו, בוודאי של מי שנמצאים פה, שבעלי החיים בתעשיית המזון הם במצב באמת הנורא והאומלל ביותר שאפשר להעלות על הדעת, אבל כן עלו שאלות גם לגבי נושאים אחרים, כמו טיפול בעיקורים וסירוסים ותקצובים של כל הנושא של באמת זה, אם זה גם חיות בר, אבל גם חתולי הקהילה, חתולי הרחוב, מה שנקרא. צריך לזכור שגם הנושאים האלה קיימים, ולפעול למען כלל בעלי החיים. בהזדמנות זו אני אעלה משהו מאצלי, שזה מעניין אותי לדעת מה בכלל אפשר לעשות, ואיפשהו להתחיל להכניס את זה גם לתוך המחשבה, כי הנושא של המזון הוא אופציה של בחירה של האזרחים. כשזה מגיע לנושא של ניסויים בבעלי חיים, זה אחד התחומים הכי חשוכים, איומים ואכזריים שקיימים, והוא פשוט נמצא בחושך. אין שום חשיפה של מה שקורה שם, המדענים שולטים ביד רמה בוועדות האלה, אנחנו מצליחים לקבל נתונים פעם בשנה של כמויות מפלצתיות של בעלי החיים מסווגים, על כמה כלבים עשו ועל כמה דגים עשו, ופעילות בנושא הזה היא ממש אפסית, כמעט אפסית. עכשיו זה לא קוסמטיקה והארנב, זה דברים אחרים, אבל יש התפתחות אדירה בתחום הזה של
באמת רקמות חלופיות וניסויים בכל מיני דרכים אחרות ומחקרים, ויש לי הרגשה שבארץ פשוט הדבר הזה נמצא, מה זה 400 קילומטר מתחת לרדאר, אם אנחנו מדברים על דברים שלא מעניינים, ואני חושבת שצריך גם את הדבר הזה לזכור, כי אם מדברים על החלשים ביותר, מכולם, כולם, כולם, אני חושבת שמי שכלואים במעבדות בחושך, הם באמת באמת החלשים ביותר, והאומללים ביותר. הייתי חייבת לייצג גם את קולם פה בהתלבטות. אני ממש אני מסכימה איתך, ואני לא אשכח שאני ניסיתי להעביר חוק למניעת סחר בחיות בר, ואני הכללתי בו גם בעלי חיים לניסויים, ויש גם הרבה ניסויים בחיות בר שתדעו לכם, וישבו איתי פאנל של מדענים, הם נורא נלחצו מזה שהחוק הזה בכלל עלה, לא משנה שהייתי באופוזיציה והיה לו סיכוי מאוד לא גבוה לעבור, אבל הם מאוד נלחצו מזה, עשו איתי כמה ישיבות, מדענים מכל הקשת, ביולוגים. הם ממש מפחדים מזה, הם ממש כאילו מפחדים מזה, והתחילו להסביר לי כמה זה חשוב וכמה הניסויים האלה, ואני אומרת דבר אחד, תקשיבו, אם רק היה במקום וטרינר אחראי, אוקיי? מדען וטרינר אחראי על הוועדה שמאשרת את הניסויים, היה שם מישהו אחר, עורך דין, אוקיי? מישהו שהוא לא מהמיליה הזה, הרי מאשרים אחד לשני את הניסויים, אנחנו יודעים איך זה עובד. כמו מועצת החלב. חצי מהניסויים, אם לא יותר, אם לא 80%, לא היו קורים. כי זה ברור שאולי 20%, ואנחנו יכולים להתווכח על זה, אבל נגיד שאת ה-20% שהם תרופות מצילות חיים ודברים שהם דרמטיים, היו מאשרים, בסדר? בכל סיטואציה, יהיה יותר קשה להתנגד לזה, אבל 80% באמת מיותרים, וכולנו מבינים שיש תחליפים גם, ושגם הרבה פעמים ניסויים על בעלי חיים לא מצביעים במיוחד על מה שזה עושה אחר כך לבני אדם, זה כאילו הרבה, בסדר, נכון. זה בעלי חיים כדי לראות אם הם מתים, אבל אולי גם האנשים אחר כך מתים. אני באמת התעסקתי בנושא הזה, ניסינו להביא את זה, שוב, בחוק הזה, וניסינו לבדוק איך אנחנו מביאים את השינוי דרך הוועדה, דרך מינוי של גורם אחר בוועדה. בואו נגיד, אם היינו בקואליציה, או כשנהיה בקואליציה, אפשר יהיה לחזור ולדבר גם על הדברים האלה. להזכירכם, כן היה הישג מאוד משמעותי ב-2015, כשאני נכנסתי לכנסת, סגרו את חוות מזור, כולנו יודעים כמה נורא היה, כולנו היינו שם, אותם כן. קופים, כולנו היינו שם, אותם קופים היום, גם אנחנו צריכים לזכור שלא כל כך שפר עליהם כולם גורלם, חלק מהם הועברו למקלט הקופים, חלק עדיין בחוות מזור אם אני מבינה נכון, עוד בונים להם את המתקן בחוות הקופים, זה לא פשוט, אבל תשמעו, אבל בסוף זה שישראל הפסיקה לייצר קופים לעולם, לניסויים, זה גם דרמה, אוקיי? זה לא פחות מדרמה וזה קורה. וזה מראה על שינוי של גישה לתחום ושינוי בתחום, גם בקרב מקבלי החלטות, גם בקרב הציבור שמוכן להיאבק לזה. אתם זוכרים איזה הפגנות היו בחוות מזור? זהו. עלו פה אז רק עוד עלו מלא נושאים, אני לוקחת עוד נושא קטן אחד, אני משחילה ככה, כי תומר גם הזכיר את זה, ואני שמחה שהוא הזכיר את זה. אני מקווה באמת שמעבר לזה שתהיו בקואליציה, ותפעלו למען כל הדברים האלה, ואני ראיתי אותך, לפחות אני יכולה להגיד, מעידה שעושה ועשית המון בנושא הזה, ואני בטוחה שאם תהיי שם אז תעשי. אז באמת העניין שאם המפלגות החרדיות לא יהיו בקואליציה, או שכוחן לא יהיה כמו שהוא היום, נוכל להעביר את החוק נגד פרוות. שזה אחד הדברים בסופו של דבר נתקע בעניין השטריימלים. רק השטריימלים, כן, רק השטריימלים. זה גם עוד משהו הגיע הזמן שישראל תיישר. לא, כי אנחנו ממש צריכים פה פרוות, כל כך קר, כאילו, הזוי. השטריימלים, נו. השטריימלים, כן, השטריימלים. על המשלוחים החיים שקד התיכר, דיברתי על זה דבר ראשון, שזה גם קשור לחרדים, נכון? ש"ס עם דבח ובד"ץ בית יוסף. נכון, נכון. הכל שם מעורבב, בוא נגיד ככה. את שאלתם על בעלי חיים, רגע, על חתולים וכלבים והטיפול בהם. אני חייבת להגיד, והייתה פה שלומית קודם, אני לא יודעת אם היא עדיין כאן, שהיא מפרדס חנה והיא עובדת איתי על זה, היא מאוד מאוד רצינית מהיישוב. אני בוועדת איכות סביבה ואני גם
מנסה לעזור ודואגת לתחום הזה שיהיה תקצוב של הרשות, הרשות שלנו מתקצבת את זה, ואז יש קולות קוראים של משרד החקלאות ואנחנו מממנים חלק מזה. יש פה בעיה של תקצוב רשויות, רשויות חלשות יותר לא מתקצבות, כי זה מאבקים, ובוא נגיד גם פרדס חנה, כרכור זה לא יישוב מאוד חזק, אבל הצלחנו להיאבק לזה ולשים סכום כסף שרק צריך לגדול, לא לרדת לא זוכרת 200 או 250 אלף שקל, שזה גם לא מספיק, אבל זה משהו משמעותי כדי לעקר ולסרס חתולים. בסוף זה משהו שיכול וצריך לבוא מהמדינה, כי זה באמת בעיה כלל ארצית, זה לא בעיה, אז בטבריה יהיו המון חתולים ובתל אביב לא, כי בתל אביב השקיעו ובטבריה הם לא שמים על זה, זה לא הגיוני, זה באמת משהו שצריך לרסן את הגידול, צריך לעשות את זה באמצעות עיקור וסירוס, עד שמגיעים לאיזשהו סטגנציה של האוכלוסייה שהיא לא, אין התפרצויות. זה קשה להביא את הרשויות החלשות, להשקיע בזה כסף, ולכן צריך לייצר פה כספים, יש לא מספיק, צריך להגדיל את זה, צריך לייצר פה גם כוח אדם ייעודי בכל רשות שמתעסק עם זה, כי כשאין את זה, זה פשוט לא קורה, אוקיי? ולשמחתי ולצערי אני מכירה את זה מקרוב, כשמישהו באמת רציני מתעסק עם זה, דברים מתחילים להתנהל כמו שצריך, כמו בכל דבר, אתם יודעים, כמו בכל דבר. אז גם על זה צריך לשים את המשאבים, את ההתארגנות, זאת אומרת להגיד לרשויות שהן חייבות לשים כוח אדם על זה, לתת להם את המימון לפחות לכמה שנים כדי שזה יתניע, בסופו של דבר זה צריך ללכת לשם. יעל, דבר אחרון, כי אני יודעת שאת צריכה ללכת. אני בבית כולם רוצים לשאול הרבה שאלות. כן, הכל אז טוב. זהו, אז אני רוצה לענות פה גם על שאלות חשובות. שקד, אז עוד שנייה תשחיל לי שאלה. אני רוצה לענות פה, כי אני רואה שאנשים גם אולי לא שמעו מה שדיברנו בהתחלה. יש הרבה יותר קשב, לפי מה שאני מבינה ממך ומתומר, לנושא הזה בתוך המפלגה, ואנשים פה שואלים, את באמת חושבת שיהיה גב? אז דיברנו על זה שאנחנו אלה שצריכים לתת גם את הרוח הגבית, גם בהתפקדות שלנו ויצירת כוח בתוך המפלגה, וגם מעכשיו עד הבחירות לא להפסיק לנג'ס לכל האנשים אחרים במפלגה, לכתוב לגלעד קריב ולכתוב לנעמה לזימי ולבקש לדרוש מהם לשמוע את הדעות שלהם ולהראות להם ולתת להם את התחושה שהדבר הזה על האג'נדה ומעניין הרבה אנשים, כי היום מה לעשות, הפעילות למען בעלי חיים לאור כל המצב נדחקה, התקשורת זה לא מעניין אותה, אף אחד זה לא מעניין, אז אנחנו צריכים באופן אישי ויכולים באופן אישי לגרום לאנשים מעבר להתפקדות ולהצבעה למי שאנחנו רוצים שיהיה בפנים, אלא באמת באמת להכניס את זה יותר חזק לתוך האג'נדה של המפלגה. כן, אנחנו מצפים שאתם בתוך המפלגה תניעו את האנשים גם לכיוון הנכון, גם אלה שלא מתעסקים. אין ספק, אנחנו רתומים ונניע, אבל אני חושבת שחשוב להבין, יש פה שתי פאזות, אחד לפני הפריימריז שזה עכשיו, ואחד אחרי הפריימריז שזה הבחירות הכלליות. אז קודם כל עכשיו, אחד זה להתפקד, שתיים זה לפנות לכל המועמדים, כמו שעושים בהמון נושאים. אני חייבת להגיד לכם, אני מופצצת בנושאים, מה את חושבת על אנשים עם מוגבלויות, איך את תפעלי בזה, מה את חושבת על דת ומדינה, איך את תפעלי בזה, זכויות נשים, זכויות להט"ב, כל אחד שולח... איפה פונים אלייך? שאלונים בוואטסאפ, באימיילים, שאלונים, אני אומרת לכם, אני עובדת בזה, חוץ מהחוגי בית, זה לענות שאלות, וזה בסדר גמור, ולכל אג'נדה, והכיבוש, בעד ונגד, והכל. בסוף, שיהיה גם את השאלון על בעלי חיים, זה יניע, ואתם תפרסמו את התשובות, ומי שלא ענה, גם תפרסמו שהוא לא ענה, אבל זה המאני טיים שלכם. עכשיו, עד ה-20 לחודש, אוקיי? עד ה-20 שזה היום בחירות פריימריז. אחרי שיש רשימה, זה כבר לדרוש מכל הרשימה לבוא ולפעול בנושא. ושוב, ככל שיהיו רבים יותר מכם שדורשים את זה ושהם חברי מפלגה, אז אתם, יש לכם את הכוח, כמו שתומר אמר, וגם אני אמרתי קודם, יש את הכוח בתוך המפלגה, ואני רוצה להגיד הדבר האחרון, ובזה נסיים. המפלגה היא דמוקרטית ויש בה... וההתפקדות היא עד ה-12 לחודש. ההתפקדות היא עד ה-13. היום הוסיפו את ה-13. עד ה-13. וזה טוב, עוד יום, קיבלנו עוד יום, אבל תקשיבו טוב. עצם זה שהמפלגה היא דמוקרטית זה בשני היבטים, אחד שיש פריימריז ושני שבאמת יש לה מוסדות דמוקרטיים, יש בה מטות, יש בה פורומים, הם פועלים, הם פעילים, הם מביעים עמדה, הם מגבשים
אנשים סביב אג'נדה, והם דוחפים את האג'נדה הזאת כי זה הרבה אנשים ביחד. אז שוב, זה גם לקראת פריימריז, אבל זה גם, וזה חשוב להגיד, גם אחרי הפריימריז וגם אחרי הבחירות, יש גוף עכשיו, הזכרנו אותם, אבל באמת להגיד כל הכבוד, ואני לא יודעת אם נועה שטיינר פה, דוקטור נועה שטיינר מובילה אותו, יחד עם עוד שניים מאוד יקרים, בסוף הם אספו מאות אנשים רציניים, מקצוענים, הם רצים על זה, גם בעלי חיים נכנס בתוך הגוף הזה, אתם יכולים להקים גוף רק על בעלי חיים, לא אתם, אנחנו נעשה את זה ביחד, מטה רק על בעלי חיים בדמוקרטים, בגלל שזאת מפלגה דמוקרטית, היא נותנת את התשתית לדברים האלה, ואז יש מקום להשפיע לאורך כל הקדנציה, וזהו. חברים, יעל, תודה רבה, אני מתנצלת שאין לנו זמן להכל, אבל היה מאוד מחכים, מעניין, חשוב. אנחנו מאחורייך ומאחורי תומר, ואנחנו... אז בואו נפשיל שעזורים. אני אגיד שני של... דברים. אחד להתפקדות, ושתיים לפעילות, כי בסוף זה המפתח. לפקוד אנשים ולשכנע אנשים, שגם אם הם לא אתם פקדתם אותם, שהצביעו לפי האג'נדה הזאת. יעל, אפשר אולי לסיים את ההקלטה וכל זה, ונשארו כאן 26 אנשים, אני רואה קצת פחות, מי שבאמת בוער בעצמותיו, ואני חושב שאולי זה אנשים